שלום, ועדת האקלים שנערכה השנה בשארם א-שייח הבליטה פעם נוספת את הקשר שבין סוגיות של אקלים לשאלות של שלום אזורי. ובהזדמנות זו, רגע לפני שאנו מתקדמות לפתחה של שנה אזרחית חדשה, היה חשוב לנו להציף את נושא אחת התעשיות המזהמות, הלא היא תעשיית האופנה, שהכפילה את עצמה ב-15 השנים האחרונות, וזאת על פי נתוני האום. עוד לפי האום, תעשיית האופנה פולטת 1.2 מיליארד טון של גזי חממה בשנה, יותר מתעשיית התעופה או שינוע הסחורות הימי. חוקרים מעריכים כי עד שנת 2050 פליטת גזי החממה של תעשיית האופנה תהיה רבע מכלל פליטות גז החממה בכדור הארץ. בתוכנית היום נערך את אמתיאז מנצור, פעילה חברתית מהכפר עוספיה שבכרמל ובעלת המיזם חקאיא ונסיג', את דנית גלברג, מנהלת סניף הביגודית בנווה שאנן חיפה, ואת ורד אייל סלדינגר, פעילה בנשים עושות שלום, כדי לדון יחד איתן על המיזמים שהן מפעילות לטובת צריכה ידידותית לסביבה. שלום לכם, אני מאוד שמחה שאתם איתנו היום. אנחנו נדבר היום על נזקי האופנה והקשר באמת לשלום, לסכסוכים, לסביבה, איך כל הדברים האלה באמת מתחברים יחד, ואיך באמת מפעילות למען סביבה אפשר גם לחזק את הפעילות הנשית בין נשים ערביות ויהודיות ובכלל. שלום לאמתיאז מנצור, פעילה חברתית מהכפר עוספיה שבכרמל ובעלת המיזם חקאיא ונסיג'. עוד מעט נשמע מה הפירוש של חקאיא ונסיג' וגם מה הקונספט המיוחד שעומד מאחורי המיזם. שלום לדנית גלברג, מנהלת סניף הביגודית בנווה שאנן חיפה, ולוורד אייל סלדינגר, פעילה בנשים עושות שלום. אנחנו נתחיל את השיחה שלנו עם ורד. ועדת האקלים שנערכה השנה בשארם א-שייח הבליטה פעם נוספת את הקשר בין סוגיות האקלים לשאלות של שלום אזורי. איך באמת בגד מסכן, פיסת בד מסכנה, יכולה לחבר בין אנשים, יכולה לחבר בין נושאים כל כך רגישים, שלום אזורי או סכסוכים בין עמים או סכסוכים אזוריים? אני אשמח שתסבירי לנו. טוב, כמו שאמרתי לך קודם גם, אני חושבת שדנית ואמתיאז יוכלו אולי להתמקד בבגדים בצורה ספציפית הרבה יותר טוב. אני רואה את זה כחלק מסוגיה שלמה של שמירה על הסביבה והתנהלות מקיימת והתייחסות לבעיות של האקלים ברמה האזורית. זאת אומרת, העלאה של המודעות לשמירה על הסביבה, המים, אוויר, האדמה, זה כולנו אוהבים את הארץ, אבל אנחנו לא רואים שבאמת שומרים עליה. גם, זה הכל מחובר, זה לא מופרד. אנחנו בנשים עושות שלום, אם יש לי עוד רגע, לא יודעת כמה. אנחנו, יש לנו יוזמה שנקראת מפת ההזדמנויות, ואנחנו בעצם בפרטים חקרנו 10 תחומים שונים של ידע ופעילות, איך הם משפיעים על שיתופי פעולה, גם בתוך ישראל וגם בין ישראל לשכנים, לפלסטינים, וכאילו הנושא של תרבות וספורט ומדע ודתות, ואני ריכזתי את נושא הקיימות והאקלים, ואנחנו באמת גם שקרנו את זה מבחינה מדעית וחברתית וסביבתית וצדק וכל האספקטים של זה. ובנוסף יש לנו עכשיו צוות שגם מנסה לקדם התנהלות יותר מקיימת בתוך התנועה שלנו. אז היוזמות האלה הם, זה יוזמות של אנשים פרטיים שהן נורא נורא חשובות להעלאת המודעות ולשינוי שאנחנו רוצות לראות, ובמקביל כמובן צריך להיות השפעה על מדיניות, שזה במעגל הרחב יותר. אולי באמת זו הזדמנות עכשיו שנעבור לאמתיאז ונשמע באמת איך נולד הרעיון של חקאיא ונסיג'. משיחה בינינו הבנתי שהשתתפת בעבר בהכשרה מיוחדת, ואחרי שבאמת נחשפת לזוועות של תעשיית הטקסטיל, החלטת יחד עם חברות להרים את הכפפה ולקדם את המיזם הזה. הבמה שלך, נשמח לשמוע. כן, בוקר טוב לכן. אני אתחיל, אני רוצה אחר כך להשיב לברד שכמה שהבגדים שאנחנו כן מוסרים או נותנים לאחרים או מוכרים, כמה באמת יכולים לפתח יחסים חברתיים אמיתיים, ואני אספר איך.
המיזם שלי נולד אחרי שאנחנו באוספיה, קבוצה של נשים שלקחנו על עצמנו לרוץ למועצה המקומית ברשימה נשית, בתואר הנשים, לא חמולתית, לא עדתית, ורק נשים בלבד, ואת האמת אנחנו הגענו ואמרנו שרק במועצה אנחנו נשפיע ונביא את הקול שלנו. ואנחנו הגענו למועצה עם אחת שהיא נמצאת שם, ובאג'נדה שלנו כתבנו שאנחנו רוצות לטפל בסביבה וחינוך. ובסביבה אמרנו צריך להקים ועדות של שכונות, ולקיים בוועדות לעורר נושאים סביבתיים ומשהו משהו בנושא של קיימות, וטיפוח ושיפור האיכות של החיים בכל שכונה ושכונה, ושם נחשפנו ללמידה בכשנה וחצי בהשתלמות עם אזרחים למען הסביבה, ומשם נולד להרעיון להקים חנות יד שנייה, שאני חושבת שהיא הראשונה במגזר הערבי, ואני מקווה, ולמיזם הזה יש חשיבות מאוד מאוד רבה, כי אני באמת רוצה להשפיע. אני באה מרקע החינוך, כנראה כל הזמן החינוך מטפטף לי בדרכים שונות ומגוונות, אז באמת להשפיע על דעת הקהל בכפר, אולי באזור, שכדאי לשמור על איכות הסביבה, ואנחנו עם הבגדים החדשים, לכאורה שאנשים זורקים. השם חקאיה ונסיג', כאילו מה עומד באמת מאחורי השם הזה, ואני אשמח גם שתתני תרגום חופשי לשם הזה, ולמה דווקא השם הזה נבחר? נסיג' וחקאיה. נסיג' זה מארג, אנחנו מארג של אנשים מכל הדתות באוספיה, נוצריות, מוסלמות, דרוזיות, היינו במיזם הזה, בהשתלמות הזו, ובאמת המארג הזה של המגוון והשוני בינינו, למרות שאנחנו בנות כפר אחד, אבל יש שוני בתרבויות, כל אחד בא ממקום אחר, כל בא מתרבות אחרת, מדת אחרת, התכנסנו וכולם נרתמו למשימה, זה הנסיג, זה המארג, והבד בערבית זה נסיג, זה לארוג את הבד, אז זה תרתי משמע. ולמה סיפור? כי בשבילי בגד הוא באמת יש לו סיפור, הוא היה שייך לאדם מסוים, מאיפה האדם רכש, למה הוא רכש את זה, באיזה נסיבות, למה עכשיו הוא מוסר את הבגד שלו, למרות שהוא כן חדש, לבש אותו פעם אחת, אז באחורי הבגד יש בן אדם, בן אדם באמת שחי ונושם, ויש לו סיבה למה הוא קנה ולמה עכשיו הוא נותן. ולכן אני אומרת, יש סיפורים אחרי כל הבדים וכל הבגדים. מדהים. מדהים, תודה אמתי. אז אנחנו עוברות עכשיו לדנית, ודנית אני אשמח באמת לשמוע על המיזם של הביגודית, על כל הקונספט, הרעיון, ואיך צעיף שעולה 5 שקלים בביגודית יכול להציל נער בסיכון או אישה נפגעת אלימות, איזה ערכים המיזם המדהים הזה חברתיים הוא מקדם, אני אשמח לדעת ולשמוע. כן, אז קודם כל שלום לכולן, אני דנית, אני מנהלת של ביגודית נווה שאנן כבר מעל 3 שנים. אני יכולה לספר לכן שבעצם הביגודית היא רשת של חנויות יד שנייה של ויצו, קיימים מעל כ-80 סניפים בכל הארץ, וזו רשת שרק הולכת ומתפתחת עם הזמן, כמובן עם העלייה במודעות של יד שנייה, אבל ויצו בעצם התחילה כאיזשהו ארגון ציוני למען נשים, התחילו אותו 2 נשים בלונדון, שבעצם חיפשו איזשהו פתרון לילדים, לשלוח את הילדים למעון וללכת לעבוד, ותוך כדי התפתחה גם האג'נדה של זכויות נשים בכל העולם. והרבה סבורות שהמלחמה בנסקי האופנה היא גם מלחמה נגד ניצול נשים במיוחד, שזו מלחמה כביכול פמיניסטית, ואני אשמח לשמוע מכל אחת מהמשתתפות מה היא חושבת על זה. מאוד הכעיס אותי, אפילו הייתי מאוד עצובה לשמוע שמנצלים נשים שהם הכוח החוליה החלשה כאילו בחברה, וגם ילדים שהם גם החוליה החלשה,
והמיעוט שנמצא בחברה, ומנצלים אותם עם כסף מאוד קטן במרטיפים, במקומות לא ראויים, לא בריאותיים, הרבה שעות, בלי, אולי אוכל קל ולא יוצאים לשמש, נכנסים כל הזמן באפילה, במקומות חשוכים, ומנצלים אותם על מנת שבאמת העולם העשיר, המערבי, יהנה מהבגדים, וזה מאוד מאוד כאב לי, שאנחנו, הנשים, באמת צורכות, הצרכניות, לדעתי, הכי הכי גדולות של, של ביגוד ואופנה, ואנחנו לא מודעות איך הבגד הוכן, מי הכין אותו, מי תפר אותו, מה התנאים של האנשים שתפרו אותו, איך חיים, במה הם מסתכרים, שהם מקבלים כסף קטן פרורים, ואנשי התעשייה מקבלים את כל ההון, זה משהו שממש קומם אותי, והייתי באמת כן נכון לנסות להשפיע גם בפן הזה. זאת אומרת שנשים מנוצלות פעמיים, פעם כצרכניות ופעם כפועלות בתעשייה הזאת. איך באמת, דנית, אני אשמח לשמוע ממך, ניתן באמת לעלות מודעות בקרב נשים, גם כצרכניות וגם כפועלות בכלל? אני חושבת שהניצול הזה, אני מסתכלת עליו כניצול הוא שהוא כלל האוכלוסייה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו, כן, יש את העניין הזה של נשים שעובדות במזרח בתנאים של 12 שעות ביום ויותר, דולר ביום, ילדים שעובדים מתחת לגיל 13, זה באמת דברים לא הגיוניים, אבל אני חושבת שזה רק עוד חלק מניצול שקורה. למשל, אני יכולה לשתף שהמחזור שלנו הוא עבר לאפריקה. זאת אומרת שבגלל שהנדלן באפריקה הוא זול, אנחנו משנעים את הזבל שלנו מהמזרח התיכון ליבשת אחרת, רק בגלל המחיר של זה, זה הכל עניין של כסף. בסופו של דבר, כל, אנחנו, כמו שאמרתם, מארג אחד, כל הכדור הזה סובל מזה, וזה גם יגיע אלינו, אבל כרגע הפתרון המהיר והנוח והקל והזול הוא להעביר את זה למדינות עולם שלישי. ולבחור ביד שנייה ולהבין שזו צרכנות נבונה, כיום אני חושבת שזה משהו שהוא חייב להתקיים. תודה, דנית. ורד, אנחנו שמענו בתחילת דברייך איך באמת בגד יכול להוות מקור לסכסוך אזורי. השאלה, איך באמת בגד יכול גם לחבר בין קבוצות באוכלוסייה, קבוצות שונות כמובן, מניסיונך, מהפעילות שלך, איך באמת זה יכול לקרות? אני חושבת ששתי המרואיינות שלך פה נתנו את התשובות בעצם. שיתופי פעולה, שיתופי פעולה יכולים להתקיים בכל תחום, מקרבים ויוצרים, סוגרים פערים, אותו דבר גם בתעשייה הזאת. עכשיו זה כולל כמובן שיתופי פעולה שמצמצמים פערים, שיוצרים יותר מודעות בחברות שפחות אולי מודעות לזה. אני חושבת שאצלנו ביישובים הערבים למשל, זה לא רק זה לא דווקא שחסרה מודעות, אבל לפעמים יש חוסר בתשתיות, יש חוסר ביכולת בכלל לפנות את הזבל כמו שצריך, אז לא מדברים על, ואנחנו רוצים לדבר על הפחתה. זאת אומרת, זה פערים הם במקומות שצריך לסגור אותם עוד במקור מקודם, כן? כאילו, את רוצה לחנך אנשים להפחתה צריכה, אבל הם עוד עסוקים במי ייקח להם את הזבל, כאילו, זה מעגלים מאוד נרחבים, ובתעשיית הבגדים כמובן. בנית, אני אשמח לשמוע ממך איך באמת דרך המיזם של הביגודית אתם מקדמים שיתופי פעולה בין שתי האוכלוסיות, האביה והאחרונה. רק רציתי להגיד בבקשה שאני כן תורמת לעמותות שמחוץ לכפר, וזה קצת, זה באמת משהו שבאמת מקרב לבבות, ולא משנה מאיפה הבגדים מגיעים, לפחות שאנחנו נהיה אנושים עם האנשים שבאמת צריכים אותם. אני אשמח במשפט, אבל ממש במשפט, סיום, מה כל אחד באמת מאחלת לשנה האזרחית החדשה, גם במישור הסביבתי, גם במישור החברתי, פוליטי, אישי, מה שבא לכם. משפט אחד, ורד. וואו, התקלת.
שנצליח ברמת מדיניות לעשות כאן שינוי במודעות לנושאים האלה, אני מאוד מקווה, ושזה כן, שנעשה את החיבור הזה בין הפלסטינים והישראלים בנושאים האלה לכיוון של שלום. תודה. אמתיאל? אני חושבת שהנושא הבוער לכולנו במזרח התחתון זה שקט ושלום ושלווה, ואני מקווה שבאמת המצב התקוע לא נשאיר לעוד דורות. באמת אנחנו בדור הזה נצליח קצת לפתור את הסכסוך. תודה. שהבגדים יהיו השליחות, המקום שבאמת יחבר בינינו כאנשים, כעמים. תודה. דנית? אני מצטרפת לברכות שלכם בנושא החברתי-פוליטי, וגם אני רוצה להגיד שמשבר האקלים הוא משהו שלא מניח לי את הדעת, זה דברים שככה כאן אנחנו פועלים גם לקדם אותם באג'נדה הירוקה של ויצו, אבל גם להביא להגברה של מודעות של נושא הסביבה והיד שנייה. אפשר? תודה. אני מאוד מודה לכן. סמי, אפשר רק משפט הערה? בבקשה. כאשר אין חלוקה הוגנת ושווה בין עמים למשאבים, אנחנו לא יכולים לשאוף להרבה דברים. אני חוזקת כל כך, כל כך, כל כך. זה שורש הבעיה. אנשים לא שווים במשאבים, וזה מתסכל וזה עושה מלחמות, ואנחנו אולי על תהרת הזריקה של בגדים באפריקה, אולי משם עוד תגיע את המלחמה, בגלל כל הזבל שהם מקבלים. אז אנחנו באמת צריכים להיות הוגנים, ולתת משאבים שווים לכל האוכלוסיות. אולי זה באמת הפתרון האידיאלי שיהיה. תודה, אמתיאז, חומר למחשבה. אני ממש מאחלת לכן שנה אזרחית טובה. ותודה על השתתפותכן ועל הזמן שהקדשתן ועל האוצרות ממש שנתתן כאן, זה לא מובן מאליו, כל המידע וכל הטיפים שנתתן וחלקתן איתנו, אני ממש מודה לכן, תודה. מפגש חנוכה מרגש שערכו נשות הגליל המערבי בנשים עושות שלום, אחד הנרות הדליקה כפיה מעכו, אנחנו התרגשנו, מקוות שגם אתן. האמת, השלום, אני מרגישה אותו בחדר הזה. לא שיחות לקבלות ולאחל לשלום. ואני מקווה שזה יתרחב לעוד יותר. ואני מדריקה נר של אהבה שתמשיך ותתרחב בכל מקום, תתפשט בכל מקום. אמן. חג שמח בגלל החנוכה. לכולם. וחג שמח גם בגלל הקריסמס. תודה. שנה אזרחית חדשה בפתח, רקע של התבוננות, הודעה וגם איחולים. יצאתי לשמוע מאזרחיות ואזרחים מרחבי הארץ וקיבלתי את הברכות הבאות. שלום, אני סמיר עבדלהדי, אני כתב מכפר פרדיס, מאחל שנה טובה, שנת ברכה, שנת שלום, ואינשאללה בשנה הבאה לא יהיו גבולות ולא יהיו מלחמות ונחיה כמו בני אדם. שנה טובה. אני קוראים איילה, איילה זוהר דיאמנט, ואני מתגוררת במעלות תרשיחה. אני מצטלמת פה על רקע העץ היפה הזה, שהוא בתרשיחה, בתרשיחה כמובן יש אוכלוסייה נוצרית. אני רוצה לאחל לכל האנשים המדהימות שתהיה לכם שנה טובה, שנה של הגשמת יעדים, שנה של הצלחה, של הרבה בריאות. ולחדרת קום ינסואן, נוארת דוניה, כל הסנה הוא חדרת קום תייבין, אינשאללה בנגח ירת. ושיהיה כל טוב, שלום, ברכה, בריאות ואמונה. כל טוב. מרי קריסמס לכל חברינו וידידינו הנוצרים, וכמובן לכל העדות והעמים, המוסלמים, היהודים והנוצרים. עוד מעט יש לנו Happy New Year, אז אנחנו רוצים לאחל לכולם אהבה, שלום, אחווה, הכלה ושנה מלאה חוויות מרגשות. مرحبا اسمي ايهاب فيصل فيصل من سكان مدينه حيفا بتمنى تكون سنه خير وسلام ميري كريسماس وهشام شيلي زي ايهاب فيصل من حيفا انا راح ما اخلش شيء سنه شالوم واخوه
אני דוריס רינאוי מחיפה, אני מאחלת לשנה חדשה, שנה שלום, אהבה, ובתמנה לסנה לג'דידי אינו יעמי סלם בעלוב אלנאס, יקון חיר ופרחה וסעדה וסחה לג'מיע, כל עם ואינתו באלף חיר. חשוב לזכור שכל אחת ואחד מאיתנו יכולות ויכולים להשפיע לטובה על שמירת הסביבה וכדור הארץ, וזאת באמצעות התנהלות והתנהגות אחראית ויעילה וגם ידידותית לסביבה. שנה אזרחית טובה לכולכן ולכולכם.